מייק קשת תזכור כנראה לנצח שבתפקיד הגדול הראשון שלה בגיל 17 היא הייתה ירוקה לגמרי. להקת השכנים של צ'יץ', זכר לראש העיר ההוא של תל אביב, הפכה לאורך השנים למין חממה להנבטת כוכבים. יהודה לוי יצא מכאן וגם יעל בר זוהר ונועה תשבי. המחזמר החדש שלהם הוא וויקד, לא מתאבלים על רשע, גרסת ברודווי לסיפורו של הקוסם מארץ עוץ, הפעם מנקודת מבטה של המכשפה הרעה מהמערב. בטוחה שאת ממש מבריקה. כבר 5 שנים שוויקד מוצג בתיאטרונים הגדולים ברחבי העולם. בחיים האמיתיים מייק קשת היא הדבר הכי פחות דומה למכשפה. אני מתרגשת תמיד, גם שאני על הבמה וגם שאני רואה את האנשים שאני אוהבת על הבמה. מה? על מה אתם מסתכלים? יש לי משהו בשיניים? יש לכולם ציפיות נורא גבוהות, ואז מזה מורידים כאילו, כי... בוא נאמר שאני משתדלת לא להתייחס לזה וליהנות. הקוסם לא מטומטם, ראש קטן כמו המנצ'קילות. בעיקר זמרת מצוינת. השכנים של צ'יץ' מעלים שוב את וויקד ביום שלישי הקרוב, אם בא לכם אחרי הכתבה שראיתם.